זאת חברה שחרתה על דגלה חדשנות ודוגלת בכך שהיא רוצה להתקדם עם טכנולוגיות חדשות. בשבילי זה הון אנושי מצוין. אני קם בבוקר בכיף, מקום שמציב בפניי אתגרים, מקום שאני מרגיש שאני יכול לצמוח בו. אנשים שאני עובדת איתם, התקבצה לביימבס סביבי קבוצה של אנשים מאוד מוכשרים, מסורים ואכפתיים. The backing of a big global organization, but more than that, it's the 500 people, my colleagues who work with me in Tel Aviv. It means working on exciting projects that are changing the future of telecommunications and doing it right here in Israel. AT&T בשבילי זה הוואי, חברה. לקום בבוקר ולהגיד, וואלה, בא לי ללכת לעבודה. AT&T זו חברה ענקית, חברה שכולם שמעו עליה, אימפריה בתחום הקומוניקציה. יכולת המקצועית הכי טובה באמת שיצא לי להתקל בה, ויחד עם ההון האנושי שיש פה, וכמו שאמרת, באמת, כאילו, פשוט כיף לבוא לכאן, זה פשוט הפך למשפחה. זה לדעת שבכל רגע נתון יש מישהו שמוכן לעזור, לתת עוד קצת. זה מקום מאתגר, מעניין, שכיף לבוא אליו בבוקר, ומקום שאתה מרגיש בו מוערך על העבודה היומיומית שאתה מבצע. כמו משפחה, יש פה אנשים מצוינים שכיף לעבוד איתם. זה מקור לאינפורמציה, המון מידע, הרבה אנשים מאוד מאוד מוכשרים ולומדים הרבה. מקום של הרבה אתגרים טכנולוגיים וחידושים, מקום של הזדמנויות למימוש עצמי. זה יותר ממקום עבודה, זה כמעט כמו בית, מקום שכיף לבוא אליו. מקום שמעניק סביבה מאתגרת ותומכת, זו גאווה להיות חלק מההתפתחות המהירה והאיכותית של מרכז הפיתוח בישראל. זה ריכוז של הון אנושי נדיר, אין עוד אנשים כאלה. בשבילי זה מקום טוב לעבוד בו ולגדול בו. מה שמיוחד במקום הזה זה האתגרים שניצבים בפנינו. הפתיחות של האנשים לשינויים שקורים פה. מקום שאני יכול להתפתח, שאנחנו יכולים לפתח צוות, לפתח מבחינה טכנולוגית את הידע שלנו ולהתקדם. מקום שבו אני גורם לדברים לקרות ביחד עם הצוות שלי. כל יום מביא איתו אתגרים חדשים, ואני חושב להיות מסוגל להיכנס לתחומים חדשים במהירות ולהביא את ה-added value שלי. זה הקרביים של המוצרים, מה יכול להתקלקל בהם ואיך אפשר לפתור, לגלות ולפתור במהירות. כשמדובר במוצרים כמו טס ונסבי, שיש בהם עשרות אלפי רכיבים. זה שחרור גרסה 9.5 ובנייה וחיזוק הצוות שאני אמון עליו. זה הדינמיות של המוצר. זה שינויים בזמן אמת שאנחנו צריכים להתאים את עצמנו אליהם, זה שינויים בזמן אמת אם זה בשוק, אם זה של הלקוחות עצמם שדורשים כל מיני מוצרים. הקמת צוות, אני מקים כרגע צוות שמתמחה בטכנולוגיה, שמתמחה במתן שירות. עם המון בלת"מים שעושים את זה טוב פה, עושים טוב. אנחנו היום מטמיעים את לטיס. לטיס היא מערכת קלאוד שתאפשר לא רק עבודה יותר מהירה בצוותים וטסטים הרבה יותר מהירים, כתיבה יותר מהירה, עם פחות תחזוקה. בשנה החולפת ההצלחה העיקרית שלי הייתה בעצם בנייה של תשתית הלמידה בארגון, שהגענו למצב שכמעט כל בקשה שעולה, הן ברמה של מפתח, בודק, הן ברמה של מנהלים, כמעט לכל בקשה יש מענה. כל יום בעצם יש אתגרים חדשים של עשייה ולמידה שמביאים לי סיפור גדול מאוד. האתגרים הם לימוד מתמיד של תחומים חדשים והיכולת לתת להם מענה בצורה הטובה ביותר. התמודדות עם מערכות מורכבות והיכולת לסמלץ את הלואוד הדרוש. להיכנס עם בדיקות הלואוד בשלב מוקדם של הפרויקט. דינמיות, עבודה מול הרבה ממשקים בארץ ובחול, ויחד עם זאת לגרום לדברים לקרות ולעבוד. להוציא את המוצר על הצד הטוב ביותר, להכניס כמה שיותר פיצ'רים, גם מה שצריך וגם מה שלא הכרחי, אבל לשפר כמה שיותר, להביא כמה שיותר רעיונות לשיפור המוצר, לתת את המקסימום כדי שהמוצר יצא גם בזמן וגם באיכות הטובה ביותר. באופן כללי, העבודה שלי מאתגרת ברמה יומיומית, הן ברמת הפרויקטים והן ברמת העבודה השוטפת, ואני חושב שעבודת צוות הלאב-אדמין בחברה היא עבודה טכנולוגית ברמה מאוד גבוהה, מאוד יצירתית,
אפילו ברמה ארצית. אנשים, זה דבר מאתגר. כל אחד יש את הצרכים שלו ואת הדברים שהוא מסוגל להם ורוצה לקדם, וצריך לדעת כל אחד במה לעזור לו ואיך לדחוף ולקדם דברים. להיות חלק מכל תהליך פיתוח המוצר, לתת עזרה לכל האנשים שצריכים בפתירת בעיות. מדובר בארגון גדול, עם הרבה אנשים, הרבה קבוצות, והרבה חלקים בתוך המערכת שצריכים להשתלב אחד בתוך השני ולבצע אינטגרציה מלאה. הסנכרון ביניהם הוא אתגר גדול, שנקווה שנצליח להמשיך לעמוד בו כמו שעשינו עד היום. What challenges me particularly here at work is that each day is not like the day before. There's always something new every day, whether it's chasing information or chasing people. That's what makes it so interesting to work here at AT&T.